בשונה מחלק גדול מקודמיי, אני לא מגיע מהאקדמיה, אני לא מגיע מגורם ממשלתי, מוסדי, כזה או אחר, אני לא מייצג אף אחד למעט את עצמי, ונקודה נוספת ברמת הגילוי הנאות, אני מדבר מתוך אינטרס. אני חושב שכולנו כאן, כל מי שנמצא פה בעולם, נמצא כאן מתוך אינטרס, כישראלים, כאנשים שאכפת להם, כאנשים שחיים כאן, מגדלים כאן משפחות, יש להם אינטרס באיך המדינה הזאת היא נראית ואיך היא נראית בחוץ. אני אספר לכם קצת על הסיטואציה שבה אני נמצא, קצת ברמת היומיום. ולפני הכל, כמו שכתוב על השקף, סוד קטן, יכול להיות ששמעתם על זה בחדרי חדרים, על פי הערכות אחרונות בשוק, יש מצב שהאינטרנט הזה יתפוס. האינטרנט זאת הזירה שבה היומיום מתנהל, זאת הזירה שבה אנשים מביעים את עצמם, זאת הזירה שבה אנשים קונים, זאת הזירה שבה אנשים קובעים את סדרי העדיפויות שלהם, בה הם מתקשרים, בין אם בחסות האנונימיות, בין אם בצורה בוטה וחד משמעית, אנשים מאוד מאוד דעתניים כשלא רואים את הפרצוף שלהם, והאינטרנט זה המדיה, לא של היום, לא של אתמול, זאת המדיה של שלשום, והיא הולכת ומתחזקת, והיא הולכת והופכת לניידת יותר. המדיה המסורתית, למעשה, אתם רואים את זה ביומיום, החל מהאח הגדול בשידורים במאקו, עבור באתרי אינטרנט שהלכו לסלולר, וכולם נמצאים היום באייפון וכולי. האינטרנט זה לא מדיה, האינטרנט זה החיים, זה המקום שבו אנחנו מתנהלים. ג'רוזלם פה זה מותג שאני מניח שאתם מכירים, בגדול, אחד ממותגי המדיה הקיימים עד היום בעולם, מבין הוותיקים שקיימים ברצף באותו פורמט, נוסד ב-32, בהתחלה נקרא The Palestine Post, הבאתי כאן את אחד הגיליונות היותר מעניינים שלו, הוא היה שם כשהמדינה נולדה, והוא ידע להגיד את זה באנגלית. עד היום הוא מדבר באנגלית, בצרפתית, הייתה איזושהי תקופה קצרה שהוא דיבר גם ברוסית, והוא נוגע בהרבה מאוד אנשים בעולם. זה אחד ממותגי המדיה המובילים בעולם, המצוטטים בעולם, בגלל שהוא מתייחס לזירה שהיא זירה, כפי שאנחנו מכירים, היא זירה שלמרות הגודל היחסי הקטן שלה, היא מרכזת הרבה מאוד תשומת לב לאורך כל השנים. משנת 95, הג'רוזלם פוסט נכנס לאינטרנט. למעשה הוא היה אתר האינטרנט הראשון, אתר העיתונות הראשון באינטרנט בישראל. הוא השני בוותק שלו בעולם אחרי הניו יורק טיימס שעדיין קיים עד היום ברצף. והוא ממשיך להיות מקור העדכון העיקרי של האנשים שמתעניינים בישראל. זאת הבמה המשמעותית ביותר שמוציאה את ישראל החוצה, מוציאה תכנים של אנשים שישראל חשובה להם לחו"ל. היא רלוונטית כמובן גם בישראל, יש לה תפקיד מאוד משמעותי על מקבלי החלטות פה בישראל, חלק מהתכנים שהם מקבלים בתיק העיתונות שלהם בבוקר, ולמעשה מבחינת העוצמה של המדיום הזה, יש כאן קצת איזשהו נתון ממחקר שהתפרסם לפני מספר חודשים, זה המדיום החזק ביותר שעוסק ביהדות, ביהודים, בישראל, או במה שקשור לעולם התוכן שלנו, לא מהצד של מדינות ערב, המשמעותי ביותר בעולם, הן מבחינת החשיפה והן מבחינת העומק שלו. הג'פוס למעשה הוא סוג של מדורת השבט של מי שמתעניין בישראל, ואני בכוונה לא מתייחס ליהודים. יהודים, אנחנו תופסים אותם כקהל שבוי, אנחנו כישראלים חיים מימי הצנע על הדוד מאמריקה שישלח לנו גרבי ניילון וקפה. יש עוד הרבה מאוד אנשים שמתעניינים בישראל. חלקם אוהבים אותנו, חלקם פחות אוהבים אותנו, חלקם הם נוצרים שבכל יום ראשון ולפעמים גם כל בוקר מתפללים לשלום ירושלים, חלקם הם נוצרים שמחכים לישו ובדרך יש להם קצת בעיה עם זה שישראל נמצאת כאן. אין אדם שהוא אדיש כלפי ישראל. למעט באמת כמה אנשים שחיים אולי במערות, בקצוות נידחים יותר של העולם, רוב העולם המערבי ער לישראל, יש לו עמדות מאוד מגובשות לגבינו, והמדיום הזה, כמו שאתם רואים, יש כאן איזשהו צילום מסך קטן מאיזשהו סטארט-אפ ישראלי שהתחלתי לעבוד איתו לאחרונה, הכוכבים האלה זה אנשים שנמצאים, זה קלאסטרים של אנשים שנמצאים ברגע נתון מסוים, אתמול אם אני לא טועה ב-4 אחר הצהריים, אנחנו מדברים על 4 מיליון יוניק יוזרס שנמצאים בג'רוזלם פוסט בחודש, 4 מיליון אנשים שונים שנמצאים באינטרנט, באתר של הג'רוזלם פוסט. 4 מיליון גולשים ייחודיים בחודש, מדובר כאן בהרבה מאוד מיליונים של כניסות, הרבה מאוד אנשים שאכפת להם ממה שקורה כאן, נמצאים במקומות כמו דובאי מצד אחד, ואחרי המשבר עם משרד החוץ, אנחנו קלטנו שדובאי דלוקה 24 שעות על ישראל,
חלקם הם אנשי מוחברת, חלקם זה סטודנטית מאיראן שבתקופת המהומות שלחה אלינו מיילים, פוסטים וצילומים מהסלולרי של ההפגנות בתקופת הבחירות, כי ישראל או הג'רוזלם פוסט נתפסו כמשהו הכי רחוק ממנה, משהו שהכי קרוב לעולם התוכן שהיא רוצה להגיע אליו במחאות שלה נגד הממשל, ולכן היא ראתה בנו את כלי הביטוי שבו היא הייתה אמורה לפרסם את התכנים שלה. הגולשים שלנו באתר מזכירים מאוד את אותו דוד מאמריקה ששלח לנו את הגרביונים בשנות ה-50 וה-60. 71% מהם מארצות הברית, הם אנשים קצת יותר מבוגרים מהסטנדרט באינטרנט, הם ללא הילדים בבית, הם מאוד מאוד עמידים, הם מאוד מאוד משכילים, הם מאוד נחרצים, בדרך כלל בעלי מקצועות חופשיים, ויש להם, וזה אחד הפרמטרים הלא סוציו-דמוגרפיים שאנחנו מכירים, יש להם יכולת מאוד משמעותית על השפעה הן על מקבלי החלטות, הן על מערכות בחירות, והן על דעת הקהל שמסביבם. חלקם עיתונאים, וטום פרידמן אדם ידוע ומוכר בין היתר, לשמחתי הוא קורא גם את האתר שלנו, לעתים הוא מצטט אותו גם. חלקם הם מקבלי החלטות, וב7:30 בבוקר אנחנו רואים את וושינגטון די-סי נדלקת, כי אנשים מגיעים למשרדים והם נכנסים לאתר כדי לראות מה החדשות המובילות באותו יום. זה הקהל האיכותי ביותר מבחינה פרסומית, כמו שצוין, אני מגיע מעולם הפרסום, זה הקהל שכל מפרסם מחפש, זה הקהל שיש לו את היכולת להשפיע, זה הקהל שיש לו את הכסף להגיע לכאן, זה הקהל שיש לו את הכסף לקנות את הטכנולוגיות שלנו, קהל איכותי. זה קהל מאוד ציוני, הוא מבקר כאן הרבה מאוד, יש לו כאן בני משפחה, בין אם מדובר ביהודים שוב ובין אם מדובר כאן בנוצרים, בין אם מדובר כאן בסטודנט לארכיאולוגיה מג'ורג'טאון, או בסטודנטית לתואר שני למדעי המדינה באוניברסיטה אחרת, זה אנשים שישראל מעניינת אותם. כמו שצוין, אני עובד גם בחברה, אני עובד בחברה שנקראת נטאפיקי תקשורת, למעט העובדה שהג'רוזלם פוסט, אני אזכיר את זה רק במילה, למעט העובדה שהג'רוזלם פוסט היה העיתון הראשון שנכנס לאינטרנט, זה גם העיתון הראשון ובינתיים היחיד בישראל, או אתר האינטרנט היחיד בישראל נכון לעכשיו, שהבינו, השכילו בעליו להגיע למסקנה שאינטרנט זה אינטרנט, זה עולם עם התמחות מאוד ספציפית וכנראה שצריך שמומחה יעשה אותו. אחרי איזשהו תהליך של מכרז, נטאפיקי תקשורת נבחרה להוביל את האתר, לנהל את כל האספקטים של היומיום שלו, כאשר החדשות, וזה אחד הדברים שהיו חשובים גם לבעלים וגם לנו, החדשות ממשיכות להגיע מהג'רוזלם פוסט, היות, ויש לו את אותם ערכים סיקוריים כאלה ואחרים. מעיתון באינטרנט, המהלך המשמעותי ביותר מבחינתנו, היה לשנות את הגישה, להפוך את האתר הזה מעיתון אינטרנטי אלקטרוני לפורטל שמונה על ידי חדשות. חדשות זאת הסיבה העיקרית להיכנס פעם-פעמיים ביום כדי להתעדכן. לצד זה יש עוד הרבה מאוד תוכן שמעניין את הגולשים שלנו. בהקשר הזה ישראל הופכת להיות יותר ויותר דומיננטית. אחד הדברים שאנחנו התווינו בתפיסה שלנו באה ואומרת שהאתר הזה מרכז את כל התוכן והמידע, או את רוב התוכן והמידע, שהליבה שלהם זה ישראל, המזרח התיכון והעולם היהודי, ובסדר הזה אגב, ולכן כל מה שקשור לישראל, כל מה שיכול לעשות טוב לישראל, יחזק אותנו כמדורת השבט של אותו עולם תוכן. וציינתי כבר בפתח דבריי, במסגרת אותו גדלוי נאות, שאני מדבר מתוך אינטרס. אז כדי שהנושא הזה לא יעלה, אני עובד בחברה מסחרית, מטרתה היא לייצר רווחים לבעלי המניות ולבעלי האתר, ובמקום הזה אני רואה את האינטרסים למעשה לא רק עולים בקנה אחד, אלא מייצרים אפילו סינרגיה. בלי שום קשר לזה, בעברי חייתי קצת בארצות הברית, אני מאמין גדול שציונות לומדים בחול, התחבטתי קצת עם סיטואציות של ילד בן 16 שנדרש להסביר את האינטיפאדה הראשונה, לא היו לי את הכלים, אז פניתי למשלחת, בזמנו ביבי היה שגריר באום וביקשתי שישלחו נציג לבית הספר, עשו עבודה מצוינת, אני הרגשתי מאוד מאוד טוב, ומאז אני קצת יותר נלהב וקצת יותר מעוניין לרתום את היכולות שלי. היום מתמזל מזלי ואני מנהל פלטפורמה שנוגעת ב4 מיליון אנשים שונים מדי חודש, ומשפיעה עוד הרבה מאוד אנשים נוספים, ולכן מן הראוי לנצל את הבמה הזאת שהופקדה בידיי, יחד עם ערכים שאני והבעלים של האתר, בעלים של העיתון, ואני חושב שרוב אזרחי מדינת ישראל מאמינים בהם. אז אני הייתי עם איזושהי תחושה של הדגלים התנפנפו לי ברקע, הייתי בטוח שאני אגיע לירושלים, השטיח האדום יחכה בכניסה, אז חוץ מלעבור בדיקה ביטחונית מאוד מקיפה בכניסה שלי לכל משרד ממשלתי,
בגדול, די חזרתי הביתה לתל אביב עם קצת עוגמת נפש בינינו. למעשה באתי עם איזשהו מגע של כסף שיושבים עליו הרבה מאוד גולשים, והייתי משוכנע שכל אותם האנשים הרלוונטיים, התיירים, התורמים, המשקיעים בישראל, או כאלה שבפוטנציאל ישקיעו כאן, אותם חובבי ציון, כפי שאנחנו קוראים להם קצת בציניות, אנשים שמשפיעים על קבלת החלטות, אנשים שהם העולים החדשים של מחר בפוטנציה, אנשים שהם קבוצות לחץ הממשלים בצורה כזו או אחרת, אותם אנשים יחובקו באמצעות האתר המאוד מאוד מוכן ומאוד מאוד מזמין הזה. ובאתי עם אמירה, בואו תנצלו את הבמה, תגידו לי איזה תכנים מעניינים אתכם, תגידו לי מה אתם רוצים לקדם, ואני אעשה את מרב המאמצים להשמיש את הפלטפורמה, כל עוד זה לא סותר את הדברים שלשמם נבחרתי לתפקידי. אחד הדברים שחשוב לזכור, שהיום מדינת ישראל נמצאת בסיטואציה מול ארצות הברית עם ממשל שאולי בהשוואה לממשלים קודמים טיפה פחות נוח לנו איתו. ממשל שרואה את הדברים בצורה קצת פחות ציונית ולא כל פטריוטיות בהקשר שלנו מממשלים קודמים בעבר. ממשל שמנסה להסתכל על הדברים בצורה כביכול יותר מאוזנת ולהסתכל גם על מדינות ערב. כל אותם אנשים שקוראים את האתר שלנו, וזה אחד הדברים שחשוב מאוד להדגיש, רובם המוחלט חיים בדמוקרטיות, מה שחשוב יותר, לכולם יש זכות להצביע. אוקיי? אנחנו מכירים את כל הלחצים שמופעלים על הממשל, אני מדבר ספציפית על ארצות הברית, כל הלחצים שמופעלים על הממשל האמריקאי עם APEC ושתולות וה-GA וארגונים יהודיים כאלה ואחרים וארגונים נוצרים כאלה ואחרים, אנשים שאני מדבר איתם ביומיום, בשוטף, גורמים שאני משתף איתם פעולה, מספרים לי, שולחים מיילים לאתר במאות. אל תדאגו, ישראל, אנחנו עומדים לצדכם, אנחנו עומדים מאחוריכם, ואנחנו מבטיחים לכם שבבחירות הבאות אנחנו נקום ונצביע. בבחירות הקודמות הם לא הצביעו. או שאם הם הצביעו, אז הם הצביעו, ובזה נגמרה הפעילות שלהם. הם לא עסקו במעורבות פוליטית. הם לא דרשו. בארצות הברית יש הרבה מאוד משקל לכמות הלחץ של ארגונים חוץ פרלמנטריים על מקבלי החלטות, בין אם ברמת הפרקטיקה והפעולות שלהם ביומיום, ובין אם ברמת השטח. אני לקראת סיום. אבל אף גורם ממשלתי למעשה לא השכיל לנצל את מה שאני חשבתי שהיא מתנה. ואז הגעתי למסקנה שכנראה שרק כשיש אינטרס, שעליו דיברתי בהתחלה, איזשהו אינטרס כלכלי, איזשהו אינטרס מסחרי, יכול להיות שרק אז באמת יש איזושהי מוטיבציה לעבוד, וזה קצת תסכל אותי למען האמת. ואם הלכתי עם זה צעד אחד קדימה, אז חשבתי שיכול להיות שיש מצב, ואני שמח לשמוע איזושהי תחושה גם מאלי וגם מאחרים שדיברו לפניי, כשדיברו על איזשהו גורם אחד ויחיד, יכול להיות שהגורם הזה צריך להיות עם איזושהי ראייה, כלים ומדידה עסקית, עניינית, מקומות שאי אפשר להגיד במחקר עלינו בסטיית תקן כזו או אחרת, אלא פרקטית, כמה תיירים נכנסו, 3 מיליון כתוב באתר, בפועל אולי 2.7, בוא נמדוד, בוא נספור, בוא נהפוך לגורם עסקי. יכול להיות שצריך להפריט את ההסברה, את התיירות, את קליטת העלייה, הקשר עם התפוצות, המשרד החדש לנושא דיפלומטיה. היה קמפיין מאוד מאוד גדול לאחרונה, שהציג את ישראל בעיני ישראלים, בפני ישראלים. אני חושב שאת התקציבים של 3 מיליון שקל ניתן היה לסגור ב$30,000, להדפיס פליירים ולחלק אותם בנתב"ג לכל מי שיצא החוצה. צריכים לחשוב בצורה הרבה יותר קרה, הרבה יותר עניינית והרבה יותר עסקית, לתפיסתי, על ההסברה הישראלית, כיוון שיש גורמים ממסדיים, כמו קק"ל לדוגמה, שהשכילו כן לנצל את הפלטפורמה הזאת, והיום מרב התכנים שלהם שמתוקשרים לעולם, מתוקשרים באמצעות תת-אתר בתוך הג'רוזלם פוסט. הקשר שלהם עם התורמים, הקק"ל זה כבר מזמן לא רק עצים, זה גם אקולוגיה, זה ועידת דנמרק לאיכות הסביבה, ארגון הרבה יותר עמוק, בישראל הרבה פחות מכירים אותו מאשר בחו"ל, בין היתר כי הוא השכיל לדעת איך לנצל את המדיה הזאת. זה שלא נעזרים בבמה המשמעותית הזאת לתפיסתי, ויכול להיות שאני טועה, לתפיסתי זאת זה פספוס. זה לא אומר שאנחנו לא נמשיך לנסות לעשות עבודה. ואת האינטרסים שלי, אני מאוד מקווה, לאור העובדה שאני לא עושה את זה בשיתוף, אז אני מקווה שאני לא פוגע בדרך במאמץ המשותף, לתפיסתי, ישראל צריכה להתאפס יותר ויותר כמדינה נורמלית. דובר כבר רבות בהרחבה לפניי על העובדה שישראל מתקשרת רק את הסכסוך, מגיבה. אלטון ג'ון מנגן בישראל, הוא מופיע כאן מדי פעם, למעשה פעם אחת. אחרים מגיעים לכאן, יש קונצרט בחיפה,
יונת קיבלה את, פרופסור עדה יונת קיבלה את פרס נובל. ישראל היא גם מדינה נורמלית לצד היותה מדינה בסכסוך, ואנחנו משתדלים לתקשר את זה. הראש היהודי, הגניוס היהודי, דובר על אלברט איינשטיין, הוא אחד מיני רבים, אין הרבה טכנולוגיות בעולם, חברות משמעותיות, שאין שם איזה מישהו ישראלי בעברו או יהודי בעברו, שלא היה אחראי בצורה כזו או אחרת. חשיפת חברות ישראליות בחו"ל, קידום השקעות, ייצוג ושיתופי פעולה, אנחנו מקימים, אני לא יודע למה זה לא עלה, אנחנו מקימים עכשיו את ה-J-Post Investment Center, שבמסגרתו אנחנו עומדים לחשוף, זה תהליך מאוד ארוך, מאוד מורכב, אנחנו עומדים לחשוף 4,000 סטארט-אפים וחברות ישראליות שמחפשות השקעה בחו"ל. מבחינתנו, זאת הפלטפורמה. גורמים עסקיים מבינים שלא עולה להם כסף, שווה להם לנצל את הפלטפורמה הזאת כדי להגיע לחשיפה. מדינת ישראל, לתפיסתי, לא מנצלת את זה מספיק. קידום יצואנים, ה-J-Post Israel Travel Guide הוא היום אחד הצינורות המשמעותיים לקבלת מידע לישראל. העובדה שיש אתר למשרד התיירות זה פנטסטי, היה מגוחך במידה וזה לא היה המצב. אני לא משוכנע שבדקה ה-90 או באקספידיה או בטרוולוסיטי לא נכנסים יותר אנשים לחפש מידע על ישראל מאשר באתר משרד התיירות, שהוא אתר ממשלתי ואולי גם קצת מגויס, אולי גם קצת מדבר מתוך אינטרס, כי אין פה שום איום ביטחוני לטענתו. ה-J-Post Israel Travel Guide היום נותן אספקטים שונים ומאוד מגוונים של מה יש לעשות כאן, ועם כל ההולינס של ישראל, יש פה גם טיולי אקסטרים, ויש פה סקובה דייבינג, ויש פה ארכיאולוגיה, ויש פה עוד הרבה מאוד דברים לעשות, גם כנכס תיירותי לצד אותם מקומות קדושה. קידום פילנטרופיות ומלכרים, קידום הפריפריה, ובין היתר אפשר להגיד גם קצת תודה. יש קהל אדיר, דובר לפני על, על אחד הגורמים הגדולים בעולם שמגייסים תרומות מהציבור הנוצרי, הקרן לידידות. ה-Israel, ה-J-Post Christian Edition זה אחד הגורמים היחידים שלמעשה מוכיר תודה לציבור הזה. זה אחד הציבורים המשמעותיים ביותר בעולם. בארצות הברית מדובר על בין 70 ל-80 מיליון איש שמגדירים את עצמם כאבנגלים או כ-Born Again Christians פרו-ישראלים. בסין אני שמעתי מספרים של 140 מיליון, שזה זניח במשמעויות הסיניות, אבל עדיין זה מסה גדולה. כמו שאמרתי מקודם, אף אחד לא אדיש לישראל. בין אם יש לו עמדות פרו, בין אם יש לו עמדות אגנסט, הוא עדיין לא אדיש. לאנשים האלה שווה לפנות, כדאי לפנות, והם מאוד מאוד מגוונים. אנחנו מאוד מאוד מוכנים ורוצים לתת לגורמים כאלה ואחרים לנצל או להסתייע בבמה שלנו. אני חושב שגורמים ממשלתיים, גורמים פורמליים או מוסדיים כאלה ואחרים, חייבים להפסיק לחשוש מקניבליזציה בשירות ובמוצר שהם מספקים. להיות מוכנים לקבל סיוע, להיות מוכנים לרתום אליהם אוכלוסיות נוספות שיש להם אינטרס כזה או אחר, או שלפעמים אלטרואיסטיות אולי, על מנת לשלב את הכוחות ולייצר את הסינרגיה הזאת. האוהדים שלנו הם לא קהל שבוי, הם לא יאהבו אותנו לתמיד ובלי תנאי, וגם אם כן הם לא בהכרח יגיעו לישראל ויוציאו כאן דולרים אצל נהגי מוניות ובמסעדות. את האנשים האלה אפשר לרתום יותר. אותם מודעים לא פעילים שווה לחנך, to educate them, ולהגיע ולגעת הרבה יותר בקהלים החדשים והלא מתעניינים. בלי להתנצל ובלי להסביר, יש מקום להוסיף נדבכים חדשים לדיון, לצאת קצת מהסכסוך הצידה ולהציג פנים חדשות, טכנולוגיה, יוזמה, יצירתיות כזו או אחרת, וגם את בר רפאלי וגם אחרים, באופן יזום ולהפסיק להיגרר, להפסיק להגיב ולהתחיל לעבוד בצורה הרבה יותר פרואקטיבית, ובמקום שיש בו כל כך הרבה תוכן והתחדשות של 24 שעות ביממה, זה בפירוש המקום לעשות את זה. תודה רבה. We'll be right back.